שלום, אני אבא קריר. אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה תחביב שלי. תחביב נחמד. המרוץ למיליון. אנחנו רצים ומתקרבים למיליון צפיות. יש לי סרטון שקוראים לו הסרטון עם הכי הרבה צפיות, ואני מפרסם אותו הרבה, ואני מקווה שהוא יהיה יום אחד הסרטון עם הכי הרבה צפיות בארץ. כרגע יש לו, בואו נבדוק, נעשה ריפרש, נגיד לכם בדיוק כמה יש לו. 784,980 צפיות. 784,000 צפיות ועוד 980. זה מספר הצפיות שיש כרגע לסרטון עם הכי הרבה צפיות. נכון ל... להיום, חמישי לספטמבר 2019. אם צופים בסרטון הזה פעם ביום, זה מוסיף כל פעם עוד צפייה. נגיד בן אדם שצפה אתמול, צופה גם היום, זה עוד צפייה. הוא יראה גם מחר, זה יהיה עוד צפייה. ואנשים כל יום צופים, כל יום מחדש, וזה מעלה בעוד צפייה. והצפיות עולות ועולות, ואנחנו מתקרבים למיליון צפיות. בחיים לא היה לי סרטון שיש לו מיליון צפיות. הסרטון עם הכי הרבה צפיות שלי בערוץ, מתוך 4,500 סרטונים, זה הסרטון עם הכי הרבה צפיות. יש לו הכי הרבה צפיות מבין הסרטונים שאני העליתי. מבין הסרטונים שאני מופיע בהם, זה הסרטון עם הכי הרבה צפיות. כולל סרטונים שהופעתי עם שיתוף פעולה. למשל, פעם עשיתי סרטון עם גיא טיווי ביחד, והוא העלה את זה בערוץ שלו, והיה לזה מלא צפיות, מאות אלפים. אז הסרטון עם הכי הרבה צפיות עקף את זה. עכשיו יש לו 784,000. זה הסרטון עם הכי הרבה צפיות שאני מופיע בו בכל היוטיוב, בכל האינטרנט. אבל זה לא מספיק. אנחנו רוצים מיליון, רוצים להגיע למיליון צפיות, לשבור את תקרת הזכוכית של מיליון צפיות, להוסיף עוד ספרה, שזה לא יהיה 700,000, שזה יהיה מיליון. זה לא יימדד באלפים כמו שזה עכשיו 784,000. עוד כמה צפיות זה, עוד 20 צפיות זה כבר מגיע ל-785,000. ברגע שאתה עובר את המיליון, נפתח דף חדש, כאילו אתה בסדר גודל שונה. אני מת להגיע למיליון. ברגע שאתה מגיע למיליון, זה כבר, זה לא אלפים, זה מיליונים. אתה כבר בליגה של הגדולים. זה כבר סרטון שאי אפשר להתעלם ממנו. זה אחד מהגדולים. באמת זה סרטון שעבר את המיליון צפיות. בגלל זה אני מאוד רוצה לעבור את המיליון צפיות. אם אנחנו רוצים שהסרטון הזה יהיה הכי נצפה בארץ, הדבר ראשון, הוא חייב לעבור מיליון צפיות. זה שלב ראשון. אחר כך, אחרי שיהיה מיליון צפיות, אז אנחנו כבר נוכל לספר לאנשים שיש סרטון שיש לו הכי הרבה צפיות, שהוא אמור להיות עם הכי הרבה צפיות, ואז הם בטח יגידו, למה, מיליון הוא הגיע? הגיע למיליון? כן, הגיע למיליון. אז אנחנו מקווים להגיע למיליון. כרגע יש 784,000, עוד מעט יהיה 785,000, זאת אומרת שנשאר 215,000 נשאר צפיות כדי להגיע למיליון. נגיד שכל יום יהיה 215 צפיות. 215 צופים שלי ייכנסו כל יום. אז זה ייקח 1,000 ימים ונגיע למיליון. אם כל יום ייכנסו 1,000 צופים,
לסרטון עם הכי הרבה צפיות, אז זה ייקח 215 ימים ונגיע למיליון. אני מקווה שנגיע כמה שיותר מהר. אני, אתם יודעים שאני לא צעיר, אני כבר עוד מעט בן 41, בדצמבר אני אהיה עוד 3 חודשים, אני אהיה בן 41, ב-13 לדצמבר, בעוד 3 חודשים ו-8 ימים, אני אהיה כבר בן 41. אני כבר מבוגר. אני מקווה לחיות ולראות את הרגע שבו הסרטון עם הכי הרבה צפיות יהיה עם הכי הרבה צפיות בארץ. אני מקווה שזה יגיע במהלך חיי. אז בואו נזדרז. אני מבקש מכם, תיכנסו לסרטון עם הכי הרבה צפיות. תיכנסו עכשיו. תצפו בו עד הסוף. תשתפו. תגידו לחברים שלכם לראות גם, כל יום. אם רואים כל יום, זה מוסיף עוד צפייה. גם אם צפית אתמול, אתה צופה היום שוב, זה עוד צפייה. וגם חבר שלך יעשה את זה, זה עוד צפייה. תיכנסו מהפלאפונים. תיכנסו מהמחשבים. תגידו לחברים, תגידו למשפחה. אם אח שלך ייכנס מהפלאפון, זה עוד צפייה. נראה לי, כן? אני לא בטוח. נראה לי. נראה לי זה עוד צפייה. תשתפו. תספרו לכולם שאנחנו מתקרבים למיליון. יש פה מרוץ למיליון. ברגע שנגיע למיליון, נגיע לליגה של הגדולים. זה סרטון שכשהוא עלה ליוטיוב, אנשים לא האמינו שהוא יגיע לכזה הרבה צפיות. היה לי חבר שאמר לי, אתה בחיים לא תגיע ל-20,000 צפיות, ואני מוכן להתערב איתך על פיצה, מגש פיצה. התערבתי איתו, וכעבור זמן לא רב, הגעתי ל-20,000 צפיות, והוא מאוד הופתע. הוא אמר, איך יכול להיות שהסרטון המאפן הזה, סרטון שבו אתה רק אומר, אתם חלק מההיסטוריה, אתם צופים בסרטון עם הכי הרבה צפיות. הסרטון המאפן הזה הגיע ל-20,000? אתה צוחק עליי, הוא לא האמין לי. נכנס לראות וראה שיש מעל 20,000 צפיות, והוא היה בשוק. הוא אמר, בונה, אני לא האמנתי שזה יקרה, קח את הפיצה שלך, קנה לי פיצה, מגע שלם, ואכלתי אותו והיה טעים. וזה מראה שבהתחלה אנשים לא האמינו, אנשים צחקו ולעגו, זה מיליון צפיות? זה כלום, זה מה זה, זה למה שמישהו יראה את זה? אבל מה קרה פה? אני פרסמתי את הסרטון ואנשים רואים אותו בגלל שיש לו פוטנציאל להיות הכי נצפה בארץ, לא בגלל שזה קליפ או שיר שאוהבים ונכנסים אליו שוב ושוב, כמו סרטונים שיש להם עשרות מיליונים. הסרטון הזה נכנסים אליו בגלל שיכול להיות שהוא יהיה הכי נצפה בארץ, בגלל שיש לו מלא צפיות, אז נכנסים אליו. אנשים לא מאמינים שיש לו מלא צפיות, נכנסים. בהתחלה לא היה הרבה, אז לא האמינו, אבל לאט לאט הגענו ל-100,000 ו-200,000. ואנשים לאט לאט קולטים שיש פה באמת סיכוי, יש פה פוטנציאל למלא צפיות, למיליונים, להיות הכי נצפה בארץ. יש לזה סיכוי, כי הם לא האמינו, אבל פתאום הם רואים שפתאום נהיה 200,000 צפיות, ופתאום נהיה 300,000 צפיות, ואנשים היו בשוק. ואומרים, אני מקבל תגובות, אני רואה, אנשים אומרים, אני לא מאמין שהחרה הזה הגיע ל-400,000 צפיות. איך הוא הגיע לחצי מיליון צפיות? אני בשוק שהוא הגיע לחצי מיליון צפיות. ו-600,000, ו-700,000,
ועכשיו כבר 784,000, ועוד מעט יהיה 785,000. ואנשים ממשיכים לראות כל יום, נכנסים כל יום, כי יש פה משהו בסרטון הזה, יש משהו. אנחנו כרגע נמצאים במרוץ למיליון, במרוץ למיליון צפיות. אני בטוח שנגיע למיליון צפיות, השאלה מתי. אם אתם תתחילו לראות כל יום ותשתפו ותגידו לכל החברים והמשפחה, אנחנו יכולים בעיקרון להגיע למיליון צפיות תוך שבוע גם. זה תלוי בכם. אם לא תעשו כלום, אז רק כמה מאות אנשים שרואים כל יום ימשיכו לראות כל יום. אני כל יום עושה רפרש ואני רואה שהצפיות עולות. זה אומר שאנשים רואים כל יום. אבל כמות האנשים שרואה כל יום היא מוגבלת, היא יחסית קטנה. הייתי רוצה שיהיה עוד יותר. ואני בטוח שככל שעולה המספר הצפיות, וכל יום הוא עולה, ככל שעולה מספר הצפיות, אז גם יותר אנשים מאמינים שהסרטון הזה באמת יכול להגיע למיליון, ויכול להגיע למיליונים. אז אנשים עוד יותר יצפו, יותר כמות של אנשים יצפו כל יום. המספר הצפיות אמור כל הזמן לעלות מיום ליום, כי יש יותר אנשים שמאמינים בפרויקט, מאמינים במהפכה, הצטרפו למהפכה, ועוזרים לסרטון עם הכי הרבה צפיות להיות הסרטון הכי נצפה בארץ. אנחנו נגיע למיליון הזה. נגיע למיליון הזה, בקרוב. בוא נעשה את זה כמה שיותר מהר אבל. תיכנסו עכשיו. תראו את הסרטון עד הסוף. אחרי זה תספרו לחברים, תגידו להם, ראית כמה זה כבר הגיע? הסרטון עם הכי הרבה צפיות? שאלה בקריר? מלא צפיות, בוא תיכנס ותראה, והוא ייכנס ויהיה עוד צפייה, וככה נגיד 1,000 אנשים, 2,000 אנשים יראו כל יום, אנחנו נגיע למיליון הזה ממש בקרוב, עד סוף השנה נגיע. עד הראשון לראשון 2020, בעוד 4 חודשים. אני כבר יהיה בן 41 אז, ואני ב-13 לדצמבר 2019 יהיה בן 41, יהיה לי יום הולדת. אחרי איזה 18-19 ימים יהיה הראשון לראשון 2020, אנחנו נפתח עשור חדש, 2020, ואני מקווה לפתוח את העשור הזה עם מיליון צפיות. וזה יהיה בעזרתכם. הדבר היחיד שמביא צפיות זה אנשים שצופים, וזה אתם. אז בואו נעשה את זה, בואו נגיע למיליון במהירות. מקסימום אם לא נצליח להגיע בראשון לראשון 2020, אז נגיע בהמשך, בהמשך שנת 2020 נגיע למיליון צפיות, מקסימום 2021, אבל אנחנו נגיע בטוח למיליון צפיות. אני רק רוצה לעשות את זה כמה שיותר מהר, כי אני לא בן אדם צעיר. יכול להיות לי התקף לב עכשיו. אני אוכל מלא. ראיתם בסרטונים שאני אוכל כמויות, נכון? אז יש סרטונים, אבא קריר אוכל שווארמה, אבא קריר אוכל מקדונלד, אבא קריר אוכל לפה. מרוב שאני שמן, אני קורא למקדונלדס, אני קורא בכינוי חימה, כינוי חיבה, מקנוגנג, לשווארמה אני קורא שוואווה, לפופקורן אני קורא פוקפוקן, ואני, יש לי שומנים במוח כבר. לא משנה. אנחנו עכשיו מדברים על נושא אחר. לא על אוכל, לא על השמנת יתר, אנחנו מדברים על המרוץ למיליון. הסרטון עם הכי הרבה צפיות יהיה הסרטון הכי נצפה בארץ.
מתישהו, בעתיד. בואו נעשה את זה כמה שיותר מהר. תיכנסו מדי פעם לסרטון עם הכי הרבה צפיות, לראות לכמה הוא הגיע. תגידו גם לכל החברים בכיתה. בואו ניכנס ונראה לכמה זה כבר הגיע. בהפסקה. בואו נוציא פלפונים. ונראה לכמה צפיות. הסרטון עם הכי הרבה צפיות כבר הגיע. בואו נעשה את זה. וככה עוד צפייה ועוד צפייה. ואנחנו נגיע למיליון בקרוב. תיכנסו עכשיו. עכשיו נגמר הסרטון. אני שם לכם פה קישור בתגובה הראשונה לסרטון עם הכי הרבה צפיות. תיכנסו אליו, תראו אותו עד הסוף. תגידו לחברים, תגידו לבני משפחה שיצפו גם. תראו כל יום. תשתפו ברשתות החברתיות את הקישור לסרטון עם הכי הרבה צפיות ביוטיוב של אבא קריר. אנחנו נעשה היסטוריה. אנחנו כבר עושים היסטוריה. ואתם חלק מזה. אתם חלק מההיסטוריה. אתם חלק מדבר עצום. הדבר הכי גדול שנעשה אי פעם ביוטיוב בישראל. סרטון שקוראים לו הסרטון עם הכי הרבה צפיות. והוא הפך לסרטון עם הכי הרבה צפיות בארץ. בוא נעשה את זה. המיליון בדרך. עוד מעט מיליון. המיליון קורם אור וגידים, אנחנו שם כבר, בוא נעשה את זה, תיכנסו עכשיו, יאללה, להתראות, תיכנסו, קליק, קליק, יאללה, בוא נעשה את זה, יאללה.